שלום, אנחנו בערוץ טוב, ואנחנו היום נבחן האם יש במוסדות השלטון כוונה לנצל את רשויות החוק לצורך רדיפה פוליטית. איתי דוקטור מיכאל בן ארי, שרק לאחרונה הוגש נגדו כתב אישום על התבטאויות ברשת. כן, האמת היא שאנחנו מדברים על סאגה שנמשכת כבר 3.5 שנים, אז פרשת הפסילה שלי לבחירות, הפרשה השערורייתית, יש לומר, של הפסילה שלי לכנסת, פגיעה בחוק יסוד של זכות האדם לבחור ולהיבחר אוסף ראיות שאין בו כלום. ראיות זה דבר שעומד במבחן ראייתי. את צריך לומר, למרות שהם משתמשים שוב ושוב במילה ראיות, שום דבר מהדברים שנאמרו שם לא עמד במבחן הראייתי. זאת אומרת שאני יכול לסתור את זה, מישהו הוכיח את הדברים וכו'. זה לא עמד במבחן. כבר אז מנדלבליט, כשוועדת הבחירות דחתה את ההמלצה שלו לפסול אותי, הדליף לתקשורת עוד באותו ערב כדי להשפיע לבית המשפט העליון, כמובן שהוא הולך לפתוח נגדי בחקירה פלילית. עכשיו צריך לומר, עברו למעלה משנתיים עד שהגיעה חקירה פלילית, וזאת רק בעקבות הדרישה של התנועה הרפורמית, שהיא כל עסק הזה, שנגיד הפסילה שלי או משפט, מביא לה המון המון כסף. בשבילם זה דבר שהם יכולים לבוא לתורמים שלהם. הנה, אנחנו נלחמנו בגזענות, נלחמנו באנשים המסוכנים, הנה, בן ארי הוא סמל. צריך לומר פה עוד דבר, שהם עובדים בצורה מאוד שיטתית. הם הולכים על הרב שמואל אליהו, אחר כך על הרב אלעזר מלמד. זאת אומרת, יש להם תוכנית עבודה מאוד מאוד מסודרת כדי ליצור את מה שהם קוראים גבולות השיח, כדי לתת לנו את האימה או להטיל עלינו את האימה מלפתוח את הפה, שאחמד טיבי יוכל להגיד מה שהוא רוצה, שאבתיסאם מראענה תוכל להגיד שאפשר להשמיד את זיכרון יעקב, שעופר כסיף יוכל להגיד שאפשר, שצריך להרוג חיילי צה"ל, צריך להרוג, הם יכולים להגיד מה שהם רוצים, אבל יהודים לא יוכלו לפתוח את הפה, לא על עבודה עברית, לא על מלחמה באויב ערבי, לא בשום דבר, לא נוכל לקרוא להם בשמם. כשאני אומר גייס חמישי, זו אמירה הכי מדויקת שיכולה להיות. זו ראייה? גייס חמישי זו ראייה? כן, אני אתן לך דוגמה, אתה יודע מה, אם כבר אנחנו ככה נכנסים ללב של הדברים. לפני שבוע היה לי אירוע מאוד מעניין ומכונן, אגב, אני אביא אותו גם לבית משפט, כי הוא, יש בו את דיברנו פה כדי לפני, על משיח לפי תומו. המשיח לפי תומו פה מאוד משמעותי. הפרשנות של הדברים היא, איך העולם שומע את האמירות האלה? לא איך השופט פלוני, לא איך השמאלני האנטי-ציוני מהתנועה הרפורמית שופט אותם, אלא איך האדם ברחוב שופט אותם. ואז הם הביאו ציוץ שלי, אני הייתי, בוא נגדיר, אני הייתי שם, עשו לי איזה מערב בערוץ 13, הביאו נגדי בלי שאני יודע, באולפן אחר איזה איש תנועה רפורמית, שהם אוספים נגדי את החומרים, ושואל אותו המראיין, אומר לו, תביא ציוץ שלו, אחרי שהוא אמר בן ארי גזען, בן ארי תותן, אומר לו, תביא ציוץ שלו. ואז הוא מביא דברים שאני כתבתי על הפגנה של ערבים, זה היה ב-2017, בזמן שטילים עפים על אשקלון, מאות, על אשקלון, על נתיבות, על סדרות, ילדים מפוחדים, יהודים נהרגים. בתוך חיפה, הפגנה סוערת של ערבים, בעד החמאס, נגד צה"ל, כללות לצה"ל, תמיכה בחמאס. אז אני צייצתי. הערבים בחיפה, כשברור שאני מכוון כלפי זה כי יש את הסרטון, הערבים בחיפה אינם שונים מהערבים בעזה. יש לקרוא לכלב בשמו, מדובר בגייס חמישי, הערבים הם גייס חמישי. או ערבי החיפה עם גייס חמישי. אז מה הכיסו אותם? שכתבת כלב, שכתבת גייס חמישי? לא, תמיד, השופטת חיות, לקרוא לכלב בשמו, אמרה, בן ארי, העליף את הערבים, קרא להם כלבים. אמרתי להם שהם גייס חמישי, לא כלבים. איך, כשהם באו לנימוקי השופטים, הם לא מצאו גזענות. הם כתבו המון מילים. אבל מה שאתה מתאר פה, אני חי ברשת. אתה מכיר אותי קצת, ראית אותי שם. כן. זה ביטויים שנמצאים שם יום-יום. אגב, אני אשאל אותך שאלה, אם היית כותב את זה על חרדים, אז זהו, שחרדים לא מוגדרים כקבוצה אתנית. קבוצה אתנית, זה חלק מהעניין הזה של חוק. אבל מה שבעניין זה מה שהתרחש שם. אחרי שאני קראתי לו חנון, הוא שם קרא את מה שהקריא, אומר לו המראיין, אריק וייס, שלא יש ימין, חיפש לי, להכניס לי. הוא אומר לו, רגע, את זה כולם אומרים? את זה שומעים, את זה אנחנו שומעים כל הזמן בחברי הכנסת. עכשיו, שים לב, את זה אני מביא לבית משפט, כי אני אומר, שימו לב, המאזין הפשוט, אגב, לא הפשוט, השמאלני במקרה הזה, לא שמע כאן גזענות. מי ששמע כאן גזענות, זה מי שמחפש אותי. תמיד, כמו לדוגמה, אני לא חושב שהוא שמע גזענות, הוא חיפש. כן, חיפש, בדיוק, וזה מה שאני אוכיח בבית משפט. עכשיו, אגב, זה אחד הדברים הכי חמורים שיש להם. יש שם בחקירה נגדי, הם חוקרים אותי משהו שכתבתי, אין דו-קיום איתם.
אוקיי. אין דוקים. אומרים לי, איך אתה כותב כזה דבר בזמן שאחד מהדגלים של נשיא המדינה, רובי ריבלין, זה הנושא של הדו-קיום? עכשיו, אני אמרתי אין דו-קיום. השמאלנים עושים קמפיינים שלמים של הפרדה, מדינה דו-לאומית, נגד, כאן, נגד, מדינה, נגד מדינה דו-לאומית. הם אומרים, מה רבי מדינה? אם לכאורה דו-קיום זה דבר נהדר, אז הם מריצים לא טוויטר, זה לא איזה ציוץ בטוויטר, שאומרים, יש לזה ריבוי, שלטי רחוב, שלטי רחוב, היפרדות, היפרדות. מה זה היפרדות? למה היפרדות? מה, אתה גזען? מה, אתה גזען? עכשיו אתה מבין, שואלים אותי, למה אני כל כך בטוח במשפט הזה? אני מכיר את החומרים, אני יודע באיזה מצוקה הם נמצאים, אני יודע שהם שיקרו. עכשיו, אני לא מתעלם מהעובדה שהשופטים הם לא אובייקטיביים, שהם יעשו את הכל להרשיע אותי, אבל הם יצטרכו להתאמץ על זה הרבה. הם יצטרכו לברר, אני אגיד לך איך דבר שאני הבכתי אותם. נורית ליטמן, אחת מהנשים המרשעיות ביותר שהיו במערכת, מרשעת וגם נוכלת וגם שקרנית, אומרים לי לא לדבר עליהם ככה, אבל אני איבדתי את הברקסים איתם, כי מי שאומר עליי גזען לא יכול להיות נקי, כי מדובר בהגדרה קשה, חמורה ביותר. גזען זה נסיפיקציה, בן ארי הוא נאצי, זה דבר, דיברנו קודם, אמרתי, אני אמכור את הבית שלי, אני לא אוריש לילדים שלי בית, אני אוריש להם את השם שלי. שם טוב. שם טוב. טוב לא, שם הם טוב. לא ילכו ברחוב ויגידו להם, אבא שלהם גזען. זה לא יקרה. לכן אני הולך ללחם את מלחמת חיי פה. זו מלחמה בשבילי, מלחמה הכי אמיתית שיכולה להיות, זה על שמי הטוב. עכשיו, נורית ליטמן, כותבת עליי כל מיני דברים כאלה, אז אני אמרתי לה, אני אשלח לך רשימה של דברים. תגידי לי, מה גזענות, מה לא גזענות? לדוגמה, הערבים אוהבים את הרצח שלהם עם הרבה דם מהביל. זה גזענות? נעמי שמר. נעמי שמר. ירון לונדון, דבר דבר, כל מיני דברים כאלה שאמרו אנשים. אני חושב, רגע, אני מסתכל, אני אקח, תוך כדי שאתה מספר, אני חושב על דברים שאני כתבתי, אני מתחיל לפחד, אולי אני צריך לעמוד לכתב אישום. זה עניין, שהם באים אליי כדי לסתום לך את הפה. אתה מייצג משהו, ולך יסתמו את הפה, כבר כל האחרים יסתמו את הפה. בדיוק. עכשיו אני יודע, זו המטרה, שי ניצן לגבי מה שאני כותב, הרבה יותר חמור מה שאתה כותב. לא, אבל שי ניצן כתב את זה בצורה מפורשת. הוא אומר, אני לוקח את בן ארי כדי להגביל את גבולות השיח. אני לוקח אותו כמודל. אני אעלה אותו לדוכן העדים, אני אשאל אותו, שי ניצן, מי מינה אותך לחן הבבלי של גבולות השיח? איפה בדיוק, מי בדיוק מינה אותך? מי אמר שאתה הנורמות? איפה זה נקבע הדבר הזה? שי ניצן לא רוצה לעמוד על דוכן העדים. אבל אני אומר שאם הדבר הזה קיים, למה זה לא קיים לצד השני? בוא ניקח את זה ונחיל את זה גם על הצד השני. נאמרו דברים, רק בהפגנות בבלפור אני יכול לאסוף התבטאויות ש... כן, אבל צריך להבין, נגד חרדים, נגד ביביסטים, נגד מתנחלים, אפשר לעשות הסתה הכי רעילה, הכי סתנית שיכולה להיות. יש במדינה שמורת טבע, ערבים, אסור להזכיר את שמם במשהו שהתפרש בעיני השמאל כמשהו לא טוב. אני אתקן אותך. כן. גם נגד ערבים מותר להגיד. אתה יודע מתי מותר להגיד נגד ערבים? כשהערבי לא חושב כמו שהשמאלני מצפה בדיוק, ממנו. בדיוק. כשחברת הכנסת... זועבי. זועבי הצביעה נגד מה שהשמאל ציפה ממנה, פתאום אפשר היה לפתוח את הפה ולהגיד שבערבים אין אמון. הם אמרו את זה, זה כתוב. לגמרי. אתה יכול לאסוף, אגב, זה כתב הגנה יש לך שם בלי סוף. הכל רשום. תקשיב, אני מתכונן למשפט הזה 3.5 שנים. מן הסתם אתה יודע, ומאזינים וצופים שלנו יודעים, אני כותב ספר על הערבים. יש סדרה ארוכה ארוכה של הרצאות שלי שנמצאת ביוטיוב, כמעט 40 הרצאות שנקראת המסע אל האסלאם. המסע אל האסלאם, הרצאות מאוד סתורות, מאוד אקדמיות, אני בא שם בכובע של הדוקטור כחוקר, אומנם לא מזרחן, כהיסטוריון, ואני מאוד ממליץ על זה. ומדובר בעבודת מחקר מאוד מאוד סיזיפית, יחד עם זה, עם איסוף חומרים, עם תחקירנים. חלק מהכסף שאנחנו אספנו עכשיו מהאנשים, יוקדש לטובת תחקירנים מצוינים שיש לי, שכבר עבדו איתי בספר, ימשיכו לעבוד איתי כאן. המשפט הזה לא הולך להיות להם קל. אני סס אל הקרב. אני חייב לומר שזה חבל לי על הזמן שאני הולך להשחית על זה, כי רוב הזמן, מי שמכיר אותי, אני יושב בספרייה באוניברסיטה ימים שלמים ולא זז, מזינים אותי לרעיונות ואני לא הולך לזה, זה לא מעניין אותי, אני עובד על הדור הבא, זאת אומרת, אני רוצה להשאיר עד לדור הבא חומרים כתובים ממה שאני חושב שאני יכול להעביר לדור הבא. אבל פה יש לי אחריות כפולה, אחריות כלפיך קודם כל שאתה תוכל לפתוח את הפה, כי אם אני לא אפתח את הפה, אתה לא תפתח את הפה. ואחריות כלפי הילדים שלי, אחריות כלפי המשפחה שלי. אנחנו לא משפחה
שיהיה בקטם כזה נורא והיום, בגלל ששי ניצן בא לו, או בגלל שנורית ליטמן בא לה, או בגלל שמנדלבליט בא לו, או בגלל שמישהו אחר בא לו, הם יצטרכו להוכיח את זה בבית משפט. הם יצטרכו להוכיח שיש בי משהו שאני נאצי. זה פשוט לא עולה על הדעת. עכשיו שים לב, צריך לשמוע, יש סדרה של הרצאות שיש לי בזמן האחרון, שנקראת הכחשת שואה בעולם הערבי. הכחשת שואה בעולם הערבי, בעולם האינטלקטואלי, היא גאונית. לא לחינם נתנו פעמיים לאחמד טיבי לדבר בכנסת ביום השואה הבינלאומי. הנה הוא דיבר נגד השואה. זו הכחשת השואה של העולם הערבי. זאת אומרת, אחד המנחים של זה אדוארד סעיד, איזה השפיסט, אינטלקטואל, השפיסט ערבי. אבל זה התחיל עוד הרבה לפני כן, זה התחיל ברוני. בקיצור, זה התחיל מיד אחרי מלחמת העולם השנייה. יש בזה שני מוטיבים. אחד, אנחנו הנאצים, היהודים הם הנאצים. הקורבנות של הקורבנות, הם קוראים לזה, אחמד טיבי אומר, אנחנו הפלסטינים, הקורבנות של הקורבנות. הווה אומר, הנאצים עשו לכם מה שעשו לכם, ואתם עכשיו הנאצים. לא לחינם, מכון ון ליר, מכון אנטי-ציוני, מכון שפועל להשמדתה של מדינת ישראל, ושיתבעו אותי, פועל להשמדתה של מדינת ישראל. הוציא ספר שנקרא השואה והנכבה. למה לא השואה והשוקולד? למה לא השואה והג'קוזי? למה השואה והנכבה? אנחנו רצינו להשמיד, ערבים, שמו אותם בתאי גזים. אנחנו חיפשנו כל ערבי בעולם הדור שלישי להשמיד אותו. מה ההשוואה הנועלת הזאת? ההשוואה הנועלת הזאת להגיד, מדינת ישראל היא מדינה נאצית. ולכן כשהם באים אליי, הם באים לא בא אליי. חוק הלאום מבחינתם הוא גזענות. תשאל אותם, אני אשאל את העורכי דין שם של הפרקליטים. אני רוצה שהם יוציאו ושהשופטים יכתבו שחוק הלאום הוא לא גזענות. אם בן ארי הורשע לפחות, לפחות נציב את הגבולות, שיהיה לבית משפט, אבל אני אומר לך, זה לא יעזור. יבוא עוד דור, אם בן ארי הורשע כגזען, אין גבול. אין גבול, אין זה יכול להידרדר. ואז הציונות, כמו שהיה באום, בהצבעה באום, הציונות היא תהיה גזענות. אגב, לא לחינם, אחמד טיבי כל הזמן מתבטאים כלפי מדינת ישראל. גזענות, גזענות, גזענות. אז דיברתי על מוטיב אחד, רק אני אסיים בדבר. המוטיב השני זה אוניברסליזם של השואה, שהשואה קרתה לכולם. יש כל מיני שעות, וזה יאיר לפיד בנאום המטורף שלו לפני שנה. אני רק אשאל שאלה אחרונה. בבקשה. אתה התחלת את הגיוס כספים. ציפית על ההיענות הזאת, זה פתאום אלפים שבאים ותורמים. אני אישית רואה בזה איזושהי אמירה ציבורית נגד הפרקליטות, נגד מערכות המשפט. לא יומן, תראה, אני קיבלתי את ההודעה, את מה שנקרא, את הכתב ידוע ביום רביעי בערב, 7:30 בערב. אני חייב להודות, אני הייתי באותו יום, ישבתי בחדר עבודה שלי, חוץ מלרדת למנחה באיזשהו שלב, וישבתי אפילו ב7:30 וחיירתי לאכול ארוחת צהריים, ירדתי, אני יושב כל הזמן כותב, ואז פתאום דפקו בדלת, ובאו הביאו לי את זה, תוך 5 דקות זה היה בתקשורת. בדרך כלל לא מגישים ידוע ביד, שולחים בדואר. הם באו להגיש ביד כי רצו לעשות את היחץ של זה. אז המון טלפוני וכל האנשים אומרים, נגייס לך. אז חיכיתי לעשות את זה בצורה מסודרת, וזה אני רוצה להגיד, קודם כל זה הזדמנות להגיד תודה לתורמים. אבל אני שנים נזהרתי מלקבל כסף על עבודתי אידיאולוגית, אני כל הזמן מתפרנס, לא לוקח כסף על מלאכתי האידיאולוגית כל השנים, זה עקרוני, חוץ מהתקופה שהייתי בכנסת, זה עקרוני אצלי, ופתאום פה אני כן לוקח כסף, אז הכל עבר לקרן נאמנות בחוננו. כל איש ואיש קיבל קבלה מסודרת עם 46 על תרומתו. כל הכסף נמצא שם. הלוואי וישאר כסף, ישאר לחוננו. אני חושב שזה משפט ציבורי ואתה חייב לתת לציבור. אבל בצורה נקייה. והיית נקייה. אמרתי להם, הם רצו לכתוב משהו היום, הביאו כזה צ'ק הזה להצטלם, אתם יכולים למה אותי, אל תכתבו מיכל בן ארי, הכסף לא עובר אליי. אז כתוב, המשפט של כולנו, זה המשפט של כולנו, הוא שלי והוא שלך. אגב, זה כמו שהלכו אחרי נתניהו, ובאמת היה גיוס כספים, זה כי אנשים ראו בזה משהו שהוא שלנו, זה לא נתניהו. לגמרי. אותו דבר היום, אתה, מיכאל בן ארי, נמצא בחזית של המאבק הזה, אנחנו מכירים הרבה צייצנים, שבעצם יש נגדם חקירות כרגע, ומי יודע מי עוד... אם הם יצליחו בי, זה לא ייפסק. אם יצליחו בי, זה לא ייפסק. זה ברור. אני היום מצייץ, ואני אומר, מעניין איזה ציוץ יגרום להם. אני חייב לעצור את זה. אז אנחנו חייבים באמת להיאבק על זה, זה מאבק של כולנו. מיכאל בן ארי, תודה רבה. רגל, תודה רבה לך. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, לערוץ היוטיוב שלנו, ולעקוב גם אחרי הרעיון הזה וגם אחרי שאר הרעיונות. תודה רבה.